ממסי, אליפות ישראל באינדורו אופנועים 2011, המרוץ הזה, המרוץ הראשון של עונת 2011, פותח את העונה החדשה כאשר 100 רוכבים ורוכבות עושים את הדרך, כל הדרך צפונה עד ליערות בית קשת, כדי לחגוג את פתיחת העונה הזאת. מה במתכון? כמובן אקשן, כמו בכל עונה, אבל יש גם כמה חידושים, מיד נוכל לשמוע מהם, בפיו של שי לוי. העונה הזאת היא המשך רציף של העונה הקודמת. באופן עקרוני אנחנו ממשיכים עם כל נושא כרטיסי הזמנים. יש לנו כמות נכבדה של רוכבים היום. הארגון פה קפץ מדרגה מבחינת ההכנה והארגון, ואנחנו מקווים שיהיה אירוע מענה לכולם. ושיבואו גם לאירועים הבאים בסגנון הזה באותה כמות. אחד האלופים שירצה להגן על הכתר שלו מהעונה הקודמת, אבל הפעם בקטגוריה אחרת לגמרי, רוכב מוטוספורט, אלוף הנוער של KTM, הדר עציוני. הייתה עונה קשה ומעניינת, העונה האחרונה, והתחשק לי לגוון, עברתי לקטגוריה חדשה, מתחרים חדשים, ואני מקווה שיהיה שמח. בהחלט יהיה שמח, השאלה אם יהיה שמח גם במחנה האחר של קבוצת מוטוספורט. נדב לוגסי עבר עונה קשה מאוד, כיצד הוא מתכונן לעונה הזאת, מה הציפיות שלו? עוד פעם, אני קודם כל היא לא הייתה משהו, מבחינת הוצאה זה בטוח, למרות שבסוף שלה כבר התחלתי להרגיש יותר טוב ורחבתי בסדר, אבל החבר'ה הצעירים רחבו יותר מהר מני והתוצאות שלהם היו יותר טובות משלי. אותו אופנוע של העונה הקודמת? אותו אופנוע של העונה הקודמת, אופנוע טוב, ווסברג 570. האלוף הבלתי מעורר של קטגוריה E2, הקטגוריה המקצועית, הוא לא אחר מאשר יונתן לוי, רוכב קבוצת אפריליה. כולם רוצים לקחת משהו מיונתן לוי, אבל יונתן יהיה שם כדי להגן על הכתר. תשמע, זה לגיטימי שרוצים לנצח את מי שניצח את השנה שעברה. אנשים התאמנו בשיא הרצינות, לקחו את זה שלב אחד קדימה, קבוצות מאוד מקצועיות, כולם רוצים לנצח, נחתיות עונה לא פשוטה בכלל. אוקיי, אז מה נאחל לך לעונה הזאת? שלא תהיה מוצלחת פחות מהעונה הקודמת. אחד מהסמלים המובהקים של ליגת האינדורו במשך שנים רבות וארוכות, רוכב קבוצת מטרו מוטור, אוריה קרמלי, שמחדש את ימיו וחוזר אל העונה הזאת במטרה להוכיח לכולם שכוחו עדיין במותניו. אני חושב שיש הליגה יותר תחרותית מאי פעם, יש לנו את מתן, בקטגוריה שלנו את מתן, את זיו, את אורי קרמל, את גלילי, אני כבר לא זוכר את הרשימה, 5, 6, 8 רוכבים שיכולים לקחת פודיום כל רגע, יהיה מעניין. בגמת רוכבי האופנועים אשר מגיעים אל ליגת האינדורו מקטגוריות אחרות נמשכת, הפעם זה בא בדמותו של נמרוד דור. זה ענף חדש עכשיו בשבילי, אני רוכב מוטוקרוס מגיל 14. וזה יהיה קשה, כי בעצם זה שונה לגמרי. לרכוב כאן זה קשה, בחום הזה, סלעים, זה דורש הרבה הרבה עבודה, הרבה אימונים, ואני מקווה שאני אעשה משהו עונה. כתר האליפות האדום של רוכב קבוצת הוסקוורנה, תומר שמש, עדיין זוהר שם בשמש, תומר רוצה לשמור עליו כמה שנה. תמיד קשה להגן על התואר, תמיד יש רוכבים חזקים וטובים, אז שנעשה מה שאפשר ונקווה לטוב. תמיד אנחנו מתרכזים בליגה הישראלית קודם כל, כי זה מה שחשוב לנו. המרוץ הבינלאומי הוא בתור תוספת ולא באמת משפיע פה על... זה בתור חוויה ורצון להשתפר ולעלות ברמה ולהגיע אולי גם להתחרות באליפות עולם פעם, משלחת מישראל או קבוצה ישראלית שאי פעם תוציא לשם רוכבים. אוקיי, אנחנו עוד ניגע גם בקטע הבינלאומי, אבל עכשיו אנחנו הולכים אל קו הזינוק, אשר כאמור 100 רוכבים. ורוכבות נמצאים שם כדי לצאת אל המרוץ הראשון של העונה הזאת בליגת ממסיס. מה לומר שלום לך, רונן סלמי? שלום, שלום. הולכת להיות לנו עונה מקסימה. 8 סבבים של מרוצי אנדורו, ממוצע של בערך 100 רוכבים בכל מרוץ, חוויה מוטורית מקסימה, מדהימה, לעמוד ולזנק למרוץ כזה. אנחנו פותחים את המרוץ הזה עם קטגוריית הסניורים, אתם תוכלו לזהות אותם על פי המדבקות הסגולות שמודבקות שם על האופנועים. ירון גולדשטיין, רוכב קבוצת כמור, וסקוורנה, ירצה להגן על התואר שלו, אבל תהיה לו שם מלחמה, גם נגד גלעד קצ'אי, צליל ונדרהון, חבורה גדולה וטובה. חבורה מאוד מכובדת של רוכבים, מבוגרים, אבל מתנהגים כמו ילדים בני 16, נלחמים כמו אריות. צליל, ארז צור, ברק דודאי, וכמובן גולדשטיין שניצח את העונה הקודמת. עוד אחד מהרוכבים שמגיע אל מרוץ פתיחת העונה בקטגוריה הזאת הוא חזות, שהוא בעצם סמל של הליגה.
אמיר חזות ללא ספק הוא אחד מהאייקונים של הליגה, רוכב שהתחיל לרכוב בגיל מאוחר, הוא סניור, מתקדם מסניורים אפילו אם אני לא טועה. סופר סניור. סופר סניורים, הוא רוכב נהדר, הוא רוכב טכני מאוד, והוא בא שוב לשורותינו ונשמח לארח אותו. אוקיי, אנחנו פותחים עם קטגוריית הסניורים, אבל מיד נעבור גם אל קטגוריית המתחילים. אם אתה רוצה, אנחנו מהחמאה, מהמבוגרים, יורדים אל הלחם, אל הצעירים, אל קטגוריית המתחילים. אבל לפני זה, בוא נדבר קצת על המסלול. המרוץ היום בשיטת ה-Special Test, מה זה אומר? Special Test זה אומר שהמסלול בנוי משני חלקים. חלק של התשה שבו יוצאים הרוכבים להתקפה גדולה בחוץ של בערך 20 דקות, חוזרים ונכנסים לקטע מדוד שבו הם נמדדים בזמנים, קטע טכני, קטע קשה מאוד, קטע קצר יותר של באזור בין 5 עד 9 דקות, תלוי במסלול. את הסיבוב הזה של, את השילוב הזה של התשה וספיישל הם עושים 6 פעמים במהלך המרוץ. אוקיי, ובסך הכל המרוץ הזה נמשך משהו כמו 3 שעות, ואני רואה שלא יהיה להם הרבה זמן לנוח, מכיוון ששיטת הכרטיסים והזמנים, זמני התייצבות, פשוט העמותה מיישרת קו עם החוקים הבינלאומיים לגמרי. העמותה מיישרת קו עם השורה הראשונה של התחרויות הבינלאומיות. אנחנו שילבנו את נושאי כרטיסי הניקוד הזמנים, ה-TC, ובפועל המרוץ הזה אמנם בנוי מסיבוב התשה וסיבוב ספיישל, אבל שלא ניתן לרגע, זה מרוץ ארוך, קשה וללא זמן מנוחה כמעט ובכלל, לפחות למקצועית. קטגוריית המתחילים עדיין על המסלול, הזכרת את זמני הטיסי, את זמן המטרה שכל אחד חייב להגיע ולזנק ממנו אל הקטע המדוד, הם חייבים לעמוד שם בזמנים, מי שיעשה מהר את ההתשה יוכל להצליח, מי שלא יצטרך לעבוד הרבה יותר קשה, לא יהיה לו זמן לנוח אפילו שנייה אחת. שוב חוזרים אל קו הזינוק, רונן סלמי, ליגת ממסי, המרוץ הראשון בעונת 2010, ועכשיו, we start to talk business. עכשיו זה באמת מתחיל, יש מזג אוויר נפלא במרוץ, הקרקע היא קרקע של תוואי שטח של אבנים ותוואי שטח של קרקע קשה. בתוך היער אנחנו צופים להתמודדות עם אבנים, עם קצת ירידה לבורות, ומחוץ ליער קטע פתוח, מעניין מאוד. אוקיי, אז אנחנו עם קטגוריות העממיות, שגם הן מחולקות לשלוש קטגוריות, E1, E2, E3, בקטגוריה העממית E1. שמות כמו אדם סגיב, דודו דהן, רגב צרפתי, שמות שיככבו גם בעונה הזאת, גם בעונה הבאה. הקטגוריות העממיות הן אמנם עממיות, אבל הן קטגוריות של חבר'ה שהתחילו לרכב ובאו, אמרו בוא ננסה להתחרות עונה שלמה. חבר'ה מאוד מהירים, בטח בקטגוריה העממית E1 אנחנו רואים לפעמים זמנים מהירים מאוד שיכולים להתברג ברקע קל מאוד לחמישייה ואו לעשירייה הראשונה של המקצועית. אנחנו נמצאים באזור יערות בית קשת, לא רחוק מהעיר אפולה, אם אני לא טועה, נכון? נכון, נכון מאוד, לא רחוק מאזור אפולה, אזור שבו רוכבים הרבה חבר'ה מהעמק, ובו גם נעשים הרבה תחרויות. ופרט לחבר'ה מהעמק, יש כאן חבורה מכובדת מאוד של כמה מידידינו הצ'רקסים שבאים לחצר האחורית שלהם כדי לרכב כאן. בהחלט, אנחנו רואים את זה במרוצים בצפון, במרוצים בדרום, באים חבר'ה מאוד כישרונים, מתחרים מאוד מהר, ממש כיף לראות אותם. השאלה הגדולה, אם הם רק רוצים להישאר בחצר האחורית שלהם, או שהם יודעים לעשות גם תעלולים כאלה במקומות אחרים, על זה העמותה תצטרך עוד איכשהו לעבוד כדי למשוך אותם גם דרומה ואת הדרומיים צפונה. נכון. אבל בוא ניתן לתמונות לדבר בעד עצמם. בזה הרגע אנחנו ראינו עובר פה את זאב צפה לשלב, מתחרה בקטגוריה העממית E3. גם אתה רוכב שם, רונן סלמי, בתוך המסלול, כאשר אנחנו עוברים עכשיו לקטגוריה העממית E1, אתה רוכב שם בתוך המסלול, הם שוב נמצאים שם על קו הזינוק, הם מוזנקים בדבוקות, ולא ממש כמו שהתרגלנו לראות בשנים האחרונות כלהקה אחת גדולה, הם עושים את זה תחת שער הזינוק, עם כל אחד עם זמן המטרה שלו, כמו שתיארנו את ההתנהלות של המרוץ הזה, אבל בוא דבר איתי בעצם, הקטע המדוד, העצים שם קצת מפריעים, הייתי אומר. הקטע המדוד הוא קטע מאוד צפוף. אתה מזנק לתוך יער, אתה לרוב רואה רק כמה מטרים קדימה עם סיבובים חדים, עם פניות חדות, עם מסלול מאוד טכני. ההתמודדות היא לא קלה, בטח שאתה רץ כנגד השעון ואתה הנה, גם אמרת, כנגד עצמך. הנה, אמרת, ההתמודדות לא קלה, הנה כבר אתה רואה את זה. אנחנו רואים פה עכשיו את אדם סגיב, שקצת נפל פה, והוא כרגע נעקף על ידי ארז צור.
תשמע, אחת הבעיות או אחד האתגרים של הרוכבים בעונה הזאת עם שיטת כרטיסי הזמנים, אם בעבר היינו אותם מגיעים אל הספיישל טסט ובוחרים מתי להיכנס על פי התנאים בשטח כדי לא להתקע שם אחרי מישהו, עכשיו אין להם את הלוקסוס הזה, הם חייבים להיכנס מתי שהשעון אומר להם להיכנס. יש לזה למעשה שתי מטרות, אחד שבאמת יהיו חייבים להיכנס לפי זמנים, אבל מצד שני יוצא שאתה נכנס לספיישל טסט בעיקר לרוב לפחות עם רוכבים בסדר בקנה מידה שלך, ככה שאתה לא מעכב רוכב ואתה לא מתעכב בגלל רוכבים אחרים, וזו שיטה נהדרת. איך הרוכבים מקבלים את השיטה הזאת כאן במרוץ הראשון? השיטה היא מורכבת, שכבר עשו עליה את הפיילוט במרוץ פגרה. הרוכבים היו צריכים ללמוד את העניין למעשה באינטרנט, וכן גם נעשה תדרוך לפני המרוץ. הם עוד יצטרכו להתרגל לחריצים שנוצרים שם לאורך הדרך, רונן סלמי, מכיוון שמאות גלגלים עוברים שם, והנה, זה הופך להיות עמוק יותר ויותר. כן, המסלול הופך להיות הרבה יותר אינטנסיבי, ואנחנו רואים פה עכשיו את ניב צורין מזנק לתוך הספיישל. מה הקטע של המטאטא הזה על הראש שלו? כנראה זה לוחם ספרטני מהמאה הקודמת או משהו. תשמע, אם זה עושה לו טוב וזה נותן לו עוד איזה פעימת מנוע אחת, למה לא? נכון, ואנחנו עכשיו רואים פה את עוברת אותנו יעל קצ'אי, רוכבת אחת מהיחידות שרוכבות בליגה, בחורה, רוכבת ומסיימת מרוצים רבים, ללא ספק עושה את זה באמיצות וכמובן רוכבת טוב. היא רוכבת מצוינת, יש מי שיאמר שזה בגנים של משפחת קצ'אי ויש מי שיאמר שזה משהו אחר, אבל כל עוד שהילדה מגיעה ונותנת בגז, מה לנו כי נלין על העניין הזה. ללא ספק. מבחינת הרוכבים העממיים, אנחנו רואים שהרוכבים העממיים כן עושים מאמץ, כן משתדלים. אנחנו גם יכולים לראות את הטופ של הרוכבים העממיים, מבחינת זמנים, בהחלט יכולים להשתלב בעשירייה, בחמישייה הראשונה של המקצועיים, ושם העתיד למעשה. רוב הקטעים באזור ההתשה היו מהירים, אבל כאשר אתה מגיע לקטע הטכני, לספיישל טסט, שם האדמה הופכת להיות בוגדנית. האדמה הופכת להיות בוגדנית, הלחץ שלך שאתה מתחרה כנגד השעון, הלחץ שאתה שומע רוכב מאחוריך או שאתה מנסה לתפוס רוכב אחר, כל הטעויות יכולות לקרות שם, חשוב לנסוע מרוכזים וכמה שיותר מהר. אוקיי, דיברנו קודם על מאני טיים, אז קבל את המאני טיים של המאני טיים, מכיוון שעכשיו אנחנו עוברים אל הקטגוריות המקצועיות, הקטגוריה המקצועית E3. קצת על הכוכבים של הקטגוריה הזאת בעונה הקודמת. בעונה הקודמת היה לנו את נדב לוגסי, את תומר שמש, את שחר סולימני שהתחרו. השנה הקטגוריה הזאת מקבלת עוד שתי כוכבים שפוטנציאלים לזכות, וזה הדר עציוני וגיל קינן. ספר לי על הדר עציוני, פתאום הבחור לקח את האליפות בקטגוריה אחרת בעונה הקודמת, ומה נותן לו את המוטיבציה לעבור לקטגוריה הזאת? הוא הפך לאבא לאחרונה, הוא נהיה יותר שקול? הדר טוען שהוא רוצה קצת יותר לענות, וללא ספק רכיבה על אופנוע שתי פעימות, זה שונה לגמרי מרכיבה על אופנוע ארבע פעימות. אופנוע קל יותר ונעים יותר, ובוא נראה איך יהיה לו השנה. אנחנו רואים פה גם כעת את גיל קינן עובר, שחזר להתחרות בעמותה, הוא רוכב כרגע, רוכב קבוצת KTM, והוא רוכב על KTM 300 גם שתי פעימות, והוא ללא ספק נדבך חשוב לקטגוריה הזאת. והנה אנחנו עדיין ממשיכים פה עם גיל קינן. גיל קינן מבחינת זמנים ממשיך ומתמקם במקום הראשון עד השני במהלך המרוץ. כרגע רוכב, שוב רוכב דלאב, KTM, רוכב נדב לוגסי, רוכב על הסקוורנה 570. על האוסאבר, סליחה, 570. חזר להתחרות העונה עם הרבה יותר רצח בעיניים. וגם כעת ביחס למרוץ, בהקפה הראשונה והשנייה, אנחנו רואים שיש לו זמנים טובים מאוד. כן, סך הכל 11 רוכבים בקטגוריה הזאת, בקטגוריה E3, הנה נדב לוגסי מחליף שם מילה אחת עם שחר אמרמי, ו11 רוכבים לא כולם סיימו, ואחת ההפתעות של הרוכבים שלא מסיימים את המרוץ הזה הוא שחר סולימני, שחל איזושהי דעיכה בקריירה של שחר בשנה שעברה, והוא פותח את העונה הזאת לא טוב. קשה לדעת בעצם מה עובר על רוכב ומה השפיע בקריירה.